קדימה, כולם, לנקות, לנקות, כולכם מסריחים. כן, תנקו. איך, מה זה? קפטן, מה זה הריח הזה? באמת שזה נהיה ממש מגעיל. תקשיבו. באמת שאפילו בבתי זיקוק, הריח פחות מסריח ככה. מה אתה אומר? המריח זה המסריח, כן, זה מה שאני חושבת. תסתמי את הפה שלך, את יחד מסריחה, אין לך מקלחת בבית? תקשיבי, פה מתקלחים פעם ביום. פעם ביום? באמת את חייבת להתקלח לפחות פעם אחת ביום. נראה לי שנוצא אחרת מהסירחון. אני לא מסוגל לריח יותר, אני מתאבד. נרד לחוף, נקנה טיק טק, נקנה מסטיקים. זה לא מעניין לי הריח. שמפו! תפסיק לתקוע. שמפו! את יודעת מה זה? הנה, יש פה קצת כסף. הסבון בחם מאוד, אני לא רוצה בי עוד. די אם את השיר תלמדי בעל פה עד מחר. עוד כמה דקים. הקמצנות שלך אפשר פה כולם. מסריחים כולכם. אוי, שנו, אתה לא הבאת כסף. ושם פה. תקשיבי. יש לך מזל ששם פוסים. בואי, שמי צחוקים. הרגש יכול להיות רגיש בהרבה מיכולתו של השכל להיות הגיוני. מצחיק, נכון? גם כן, אתה לך, לך, יאללה. תקשיבי, אני באתי להודות לך. מפליח מפופת את בבלי את המוח. טוב. מי שלא מאמין בצרות, הצרות מאבדות בו עניין. תקחי את זה. יופי, ביי.